בוא ניגש לנושא הבא, לשאלה הבאה. איך אנחנו מיישמים את עין בית השמות בחיים הגשמיים שלנו, ואיך אנחנו יכולים לצמוח ולהתרפא דרכם. Okay. אז כשאנחנו רוצים ליישם את 72 השמות, על כל מיני מצבים שליליים בחיים, אנחנו צריכים לזכור שכל משבר או כל פרשת דרכים, וכל מצב שכביכול נכפה עלינו מבחוץ, הוא למעשה דרמה שהנשמה שלנו בחרה שנתנסה בו לפני שהגענו לעולם הזה. רוב מה שקורה בחיים שלנו מתחיל ברמת הרוח. גם אירועים שכביכול נחתו עלינו מגורמים חיצוניים, ולכאורה אין לנו שום שליטה עליהם. אירועי החיים שאותם אנחנו שופטים כשליליים או רעים, כביכול, הגיעו אלינו מתוך בחירת הנשמה ותורמים להתנסות שלנו כאן בחיים הגשמיים. לכן, אם אנחנו סובלים מבעיה מתמשכת, אז הדבר הנכון ביותר הוא לפתור אותה מהשורש שלה, מהשורש הרוחני שלה, ובזה בדיוק מטפלים עין בית השמות. אוקיי? טיפול ממש מהשורש. וכאשר הבעיה נפתרת מהשורש, במישור הרוחני, ייווצר גם שינוי בגורם הפנימי שיצר אותה אצלנו בכל המערכת, והסימפטומים החיצוניים ייפטרו מאליהם. לפי ספר הזוהר, נועדו כל האירועים הקשים שנוחתים אלינו לחיזוק ובניית הכלי שלנו לקבלת אור, והם נעשים מתוך אהבת הבורא אלינו. הבורא מעוניין שנתפתח ונצמח ונהווה כלי למימוש מחשבת הבריאה בעולם. כל הקשיים שאנחנו מתמודדים איתם מורידים אותנו אל הקליפות, שם אנחנו מרחיבים ומחזקים את הכלים שלנו למשיכת אור. וכאשר אנחנו מתמירים את הכלים האלה, כאשר אנחנו יוצרים תיקון תודעתי או שינוי תודעתי כלשהו, הכלים יכולים להתמלא באור ומחשבת הבריאה יכולה להתממש דרכם. ולמעשה זאת המטרה שעבורה הגענו לכאן לגוף גשמי, ובככה אנחנו מגשימים את הייעוד שלנו. אז העבודה עם עין בית השמות היא למעשה אחד הסוגים של מדיטציה קבלית. בואו אני אצטט לכם מהי מדיטציה קבלית, כמו שלקחתי מהכתבים של יצחק אהרון. כותב ככה: המדיטציה הקבלית היא כלי לתקשורת רוחנית גבוהה עם עולמות עליונים, כדי לתעל את האנרגיות שלנו לצורך שינוי המציאות. המטרה של מדיטציה קבלית היא להשיג מצב תודעתי גבוה, הארה, כדי להכיר את עצמנו לעומק ולפתח מודעות רוחנית למה שסובב אותנו ולדרך פעולת היקום. וכשעושים מדיטציה עם שמות קודש, אנחנו מטמיעים את הכוחות שלהם בתודעה שלנו. Okay. כלומר, יישום של צירופי אותיות של עין בית השמות צריך להיעשות לאחר שאנחנו מכירים בסגולות שלהם ומאמינים בכוחות שלהם. אם אנחנו לא מאמינים, אין טעם אפילו לנסות. Okay. לכן אנחנו צריכים ללמוד ולהבין את הסגולות שלהם. המדיטציה עם הצירופים צריכה להיעשות בכוונה רבה, ואנחנו צריכים להתייחס לעין בית השמות בקדושה המרבית, ולא להשתמש בהם סתם ככה, רק כי מישהו הצפן אותנו, לקח לנו משהו, דברים קצת קטנוניים, אלא ממש למטרות ריפוי והתמרה, ולפתרון של בעיות מקובעות ומתמשכות. אסור לנו לבטא את השמות דרך הפה, אלא לראות אותם בעיניים ובעיני הדמיון. אנחנו יכולים לאיית אותם
למד וו, פי ה למד, נון למד חף וכולי. אבל לא לבטא אותן כמילים. הביטוי של צירופי אותיות בצורת מילים דומה להשבעת מלאכים, ואת התוצאות של זה אנחנו לא יכולים לחזות מראש, אנחנו פשוט לא משביעים מלאכים. בואו נדבר לרגע על הניקוד של עין בית השמות. אתם רואים בטבלה הזאת, אנחנו רואים את עין בית השמות מקודדים בניקודים, מנוקדים בניקודים שונים, אוקיי? ובכל מיני מקורות אתם תמצאו אותם מנוקדים ככה, אוקיי? בתמונה שאתם רואים, השמות מנוקדים לפי שיטת אבולעפיה. עכשיו, מבחינה מהותית לסימני ניקוד יש הרבה חשיבות, מכיוון שהניקוד מגלה את דפוס התנועה של כל אות ונותן לה תדר מסוים. אבל רק מקובלים מנוסים יודעים לבטא את האותיות עם הניקוד שלהם בתוספת של כל מיני תנועות ראש שהם מבצעים עליות רוחניות לכל מיני מטרות. מה שאנחנו יכולים לעשות זה לסרוק את הצירופים המנוקדים בעיניים ולכוון אליהם במחשבה ובלב. אנחנו לא צריכים לזכור את הניקוד המיוחד של כל צירוף כדי לקבל את ההשפעה שלו. בואו נדבר לרגע על הטמעת הצירופים בגוף ובנפש. אוקיי? זאת הדרך היעילה ביותר לקבל את ההשפעה של השמות, כי באמצעות ההטמעה אנחנו למעשה מחדירים את התדר האנרגטי של השמות אל תוך הגוף האנרגטי שלנו, שהוא המקום שבו נוצרים השינויים ברמת השורש. ומכיוון שהגוף האנרגטי שלנו משפיע על כל הרובדים החיצוניים יותר שלנו, על האלמנטים הנפשיים, רגשיים ופיזיולוגיים, השינויים יבצרו קודם כל בהילה שלנו, בגוף האתרי שלנו, ומשם הם יתבטאו בשאר הרמות. אז כשאנחנו מטמיעים את צירופי האותיות, אנחנו למעשה חורטים את האותיות בגוף שלנו, כדי שהרטט האנרגטי שלהם ישפיע על השדה האנרגטי שלנו. ועבודה עם עין בית השמות היא עבודה אנרגטית. זה כמו לקחת איזושהי תרופה הומאופתית שיש לה תדר אנרגטי מסוים, שיוצרת שינויים ממש ברמת התא. כלומר, השינויים שיוצרים צירופי אותיות הם אנרגטיים קודם כל. החריטה של צירופי אותיות בגוף ובנפש פותחת את הערוצים שלנו לקבלת התדר או ההערה שמוריד צירופי אותיות. ומדוע צריך לפתוח את הערוצים? אוקיי? מכיוון שההשפעה של הבורא מתקיימת ללא הגבלה כל הזמן ובכל מקום. אור אינסוף זורם כל הזמן לכיוון הבריאה. העובדה שהנבראים מתקשים להכיל את השפע במלואו נובעת ממוגבלות הכלים או הצינורות שלנו, צינורות שדרכם אנחנו מקבלים את השפע העליון. וכדי לקבל את מרב השפע שאנחנו יכולים להכיל, המרידיאנים שלנו, כלומר הכלים שלנו, צריכים להיות ישרים ופתוחים. וגם הרב אשלג מציין את זה, שכדי לקבל את צירופי אותיות לגוף ובנפש, צריך ליצור ערוצים עבורם בגוף. המקובלים משווים את חריטת האותיות בגוף ובנפש, משווים את זה לקריאה מרוכזת בזוהר או בתורה או בכתבי קודש. כשאנחנו קוראים בזוהר המון המון אותיות נחקקות בגוף ובנפש, וזה עובד גם אם אנחנו לא מבינים את השפה הארמית. האותיות דרך העיניים נכנסות ונחקקות אצלנו במערכת. ובכל קריאה ועיסוק בכתבי הקודש יורד אלינו שפע של אור חוכמה שמזכך אותנו
כמידת האותיות שנחקקות לנו בגוף. אוקיי? יש גם שיטות פחות יעילות לעבודה עם עין בית השמות, למשל כתיבת הצירוף האותיות על הגוף עצמו, כמו בקעקוע, אתם רואים כל מיני אנשים הולכים עם קעקועים, פשוט סריקה של הטבלה של האותיות בצירופי העיניים, בעזרת העיניים, זה לא מספיק. יש מקומות שאומרים תסרקו כל יום את כל הטבלה ותראו ניסים ונפלאות, זה לא בדיוק מספיק, לא לפי השיטה שאני למדתי. ויש עוד כל מיני שיטות כמו הכנת קמעות, ענידת תכשיטים עם צירופי אותיות. כל אלה מקרבים אותנו אל המהות של עין בית השמות, אבל פעולת הריפוי עצמה לא נעשית באמצעות ענידת תכשיטים או נשיאת קמעות. אוקיי? לכן זה לא מספיק. אנחנו כן יכולים להטמיע את עין בית השמות בגוף התודעתי דרך תפילת יהי רצון ובקשות, אנחנו תכף נראה איך עושים את זה, ובסדנאות האלה אנחנו נלמד מספר טכניקות מדיטציה להטמעת התדר של הצירופים בגוף התודעתי שלנו.